ונעבור, שימו לב, לאורח הבא. דווקא ברגעים כאלה מאוד חשוב להראות שכולנו עם אחד, גם כן השמאלנים. בשביל זה הזמנו לפה, שימו לב, את אחד העיתונאים הכי אהובים בארץ. סליחה, מתקנים אותי, הכי אהובים על קוראי הארץ. קבלו את גדעון לוי! בוא, שב. תודה רבה. תודה רבה שבאת, באמת. התענוג שלי, התענוג שלי. גדעון, נקסם לי מאוד לארח אותך כאן. גם לי נקסם להיות אצלך. בהחלט. אנחנו נשאל אותך כאן מספר שאלות שבסופן אולי תבקש סליחה. כן. גדעון, אתה מסתובב כל היום בקרב אוכלוסייה חלשה ומנוצלת שמשלמים לה גרושים ושוללים ממנה את הזכויות. זה לא מבאס לעבוד בארץ? מבאס לאללה. אבל גם לנו משלמים גרושים. בשביל זה אני אומר שזה מבאס. אבל כשאני נוסע לדרום זה גם גרושים. לעבוד בקרב כל העיתונאים האלה שמשלמים להם. נו, תן לי עבודה אחרת. איפה יש לי עבודה? לקלף תפוחי אדמה. גם כן חי מובטל כבר חצי שנה, גם כן אני, אתה יודע. שאלה הבאה, שאלה קצת פילוסופית, אם פלסטיני נופל ביער ואף אחד לא רואה אותו, למה אתה חייב לכתוב על זה בעיתון הארץ? על כל דבר רושמים, יאללה, תוותר לו, תוותר. לא עשה את זה יותר, די. גם כן אמרת שאתה כותב לישראלים שרוצים לדעת מה עובר על העם הפלסטיני. מ-1 עד 10, כמה קוראים את זה בדיוק? פחות מאחד. פחות מאחד. מאז שאני הפסקתי לקרוא את זה, פחות מאחד. טוב, גדעון, תראה, אף אחד לא רוצה לשמוע על הכיבוש, אז בוא נדבר על האח הגדול. האם זה מוסרי בעיניך לקלוע אנשים בלי לתת להם לצאת ולשלוט להם על האוכל ועל החשמל? במי אתה חושב ינצח בסוף, קוטי או הג'יהאד האסלאמי? מי אני רוצה או מי ינצח? מי אתה חושב? מי ינצח? קוטי. קוטי? כן. יפה, וואלה. טוב, יאללה, יש גבול כמה יכלתי להרחיק עם האנלוגיה הזאת. גדעון, הציעו לך גם כן להשתתף באח הגדול, VPI. עכשיו, כמו שאתה יודע, שם הם מלהקים לפי סטריאוטיפים. בעצם אז אתה היית, מה? על תקן החתיך. והצעיר. שלא תתבע אותם אחרי זה על זה, שזה הכדורים. אתה רואה גם כן האח הגדול? כן. ראית שיש שמאלני בעונה הזאת של האח הגדול? כן. אתה מכיר אותו? לא מכיר אותו. אתה שלחת אותו לשם, ברור. מה אתה אומר עליו? ברור, אנחנו שניים. כל השמאל בישראל אנחנו שניים. מכיוון שאני לא נכנסתי, הוא נכנס. נכנסת אותו. אבל למה לא נכנסת בעצם? פחדתי מהכדורים, זאת האמת. די. כן. פחדתי מהכדורים, כן. אבל גם פה כולנו על כדורים. חוץ מגדעון, הוא השפוי היחיד. אני נרדם עכשיו. בוא נהיה רציניים, שנייה נתייחס לאקטואליה. גדעון, האם אתה סבור שבזכות כיפת ברזל סוף סוף ייפסק מעגל הדמים הישראלי-פלסטיני ויהפך סוף סוף למעגל דמים פלסטיני בלבד? בעזרת השם, כמובן אם לא סופרים את הבן של חיים, כן, הוא מחוץ למשוואה. מה אתה אומר? זה רק כיפה אדומה יכולה לעשות, לא כיפת ברזל. לא, אבל ברצינות, איך זה ייגמר כל הסבב הזה? לא ייגמר. זה לא ייגמר? לא, אתה רוצה שיגמר? תראה, אני אופטימי. לא יהיה לך תוכנית. אני אופטימי, אני רוצה כבר שננצח אותם. ואז מה? ואז יאללה, לשלוח אותם לים, שנחיה פה כמו עשירים. מה אתה אומר אתה? בכיף. אתה קונה. תראה, שכנענו את גדעון לוי, תראה מה זה. יאללה, את גדעון לוי שכנענו.